כמה גרוע זה יכול להיות, כמה נה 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 נה, כמה גרוע, נה נה נה, וואו וואו. תודה רבה. תודה לך. ברוכים הבאים לעוד פרק של כמה גרוע זה יכול להיות. הפודקאסט בו כל שבוע אני, יונתן אמירן, ואני, מיכאל ויין, רואים סרט כלשהו שנראה ממש גרוע, רואים אותו, מגלים הוא גרוע, מדברים עליו, ועושים בדיחות מדומדמות. זה נקרא לגלות כמה גרוע הוא יכול להיות. ייי. אז היום, מיכאל, על איזה סרט אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על סרט משנות ה-80. Made for TV. Made for TV, שזה איפה שהסרטים הכי טובים נוצרים. כל הסרטים המדהימים, למשל Descendants. נכון. וגם לדעתי פאדזי. פאדזי יצא לקולנוע. Did it? באיימקס. באמת? בכל מקרה. הסרט הזה ספציפית נקרא Mazes and Monsters. Mazes and Monsters כמובן הוא טייק אוף על המשחק הפופולרי, עכשיו לא, אבל פעם הוא היה פופולרי, מבוכים ודרקונים, Dungeons and Dragons. עדיין יחסית פופולרי. אנשים יודעים מה הוא. אנשים, אני מניח שכן. האנשים שמקשיבים לפודקאסט הזה בטח יודעים מה הוא, כי הם Bunch of Nerds! כן. Bunch of Nerds! אז בעצם בשביל להבין את הסרט הזה, דבר ראשון, אתם לא תבינו את הסרט הזה, אבל בשביל לנסות להבין את הסרט הזה, שדיין לא ראינו, אנחנו הולכים לדבר עליו קצת התחלה, אז יראו אותו ואז אחזור. כמו תמיד. בשביל להבין אותו, אבל צריכים קודם כל להבין את הרקע של מה שקרה. בשנות ה-80 המוקדמות היה סוג של... תקופה אפלה. תקופה אפלה מאוד. הדיסקו בדיוק התחיל למות. לא יודע. כוחות הרשע בדיוק התחילו... כן. גם למות. כן. אז לא היה שום דבר ששולט כל כך. נכון. היה בעיה בשלטון. היינו בסוף הנשיאות של קארטר. בתחילת הנשיאות של אובמה. כן, התחיל כבר אז. בכל מקרה, היה סוג של פאניקה חברתית נגד המשחק מבוכים ודרקונים. כי באותו זמן לא היה משחקי מחשב בשביל הורים להאשים את כל הבעיות שלהם עליהם. כן, אז מה שקרה בעיקרון, זה שהיה כמה ילדים, או ילד אחד, לא ממש ברור לי, אבל היה זה לפחות ילד אחד, היה לפחות ילד אחד שהתאבד, אני חושב שלפי מה שאני זוכר, מצאו אותו באיזשהו סוג של ביוב או משהו, מת, ליד הקולד שלו. ואימא שלו, עצוב אמיתי, כן, אימא שלו, במקום לקבל את העובדה שיש לפעמים אנשים בעיות בחיים וצריכים, יש דרכים לקבל בזה, אבל זה לא, לא, בעצם מבוכים ודרקונים עשו את זה. כן. זה מה שקרה, כי אתם מבינים, הילד שיחק מבוכים ודרקונים. בשלב מסוים בחייו. כן, זה כמובן מה שגרם לו לעשות את זה. אז התחילו כל מיני פאניקות, כולם התחילו לפחד מזה, הורים אמרו, לא, אני שחקו מבוכים ודרקונים. היו הרבה שקראו לזה סטני ו... כן, זה גם נוסף לזה, כל העניין הזה של נוצרים, כמובן שחושבים שזה כישוף, אפל, דברים כאלה. וזה בטח הוא נרצח באיזה סוג של טקס מיסטי, אפל. בכל מקרה, מה שאנחנו עומדים זה שהעולם לא משתנה. פעם זה היה מבחים דרקונים שהשימו באלימות, היום זה משחקי וידאו. ואני אומר שכשאנחנו נהיה מבוגרים, נאשים משהו אחר. כן, אולי את ה... לא יודע, מה נראה לך יהיה בעתיד? רובוטים שמחליפים את הידיים של אנשים בעוד רובוטים. אני חושב שזה אולי כן יגרום מאלימות. לי ולך זה ייראה ככה, אבל לילדים של העתיד זה ייראה... הגיוני לחלוטין. כן, אבל זה לא סוג של... זה משהו שכולם... אבל משחקי מחשב ואתם מוכרים לרקונים זה סוג של בידור, סוג של משחק. מה בדיוק מבדר בלהחליף את הילד שלך ברובוט? זה מה שאנחנו נשאל שאנחנו יזקנים. בדיוק. אני כבר מרגיש זה כן, אתה צודק, אתה צודק. אז עוד פרט אחד שצריכים לדבר על הקשר של זה, שהוא סרטו הראשון בתור כוכב של טום הנקס, שהוא כמובן השחקן הרוב וכולנו, האיש הכי נחמד בהוליווד. כמובן שהוא מסתיר משהו, לא בדיוק יודעים מה. כנראה פצצה אטומית. אני התכוונתי שהוא מסתיר איזה סוד, אבל אתה אומר שהוא מסתיר משהו פיזית. כן, בתוך הרגל שלו. בתוך הרגל שלו, וואו, לא במרתף או משהו כזה, לא, יש לו רגל שבתוכה פצצה אטומית. כן. וברגל השנייה יש נחש. כן, אז סיפור מעניין לגבי זה שטום הנקס הופיע בו, בתקופה הזו טום הנקס הוא המפורסם, אני חושב שזה היה אפילו לפני הסיטקום שלו,
שבו שני שותפים בדירה שצריכים להתחזות להיות נשים בגלל סיבות טיפשיות של שנות ה-80. אפילו לפני זה זה היה, אני חושב. אז סתם, כי לא שמו אותו בגדול לפוסט ואמרו בכוחו של תום הנקס, כי מי זה תום הנקס באותה תקופה? אחרי שתום הנקס נהיה מפורסם, זכה בשני אוסקרים ברציפות, כמובן, הפוסטרים של הסרט שאחר כך מצאו בכל מיני חנויות דיווידים נהלכות, היו צילום גדול של הראש של תום הנקס מ-1990. כן. לא מהתקופה של הסרט זה צולם. כתוב סטארינג תום הנקס. עכשיו, זה מה נהגינות, אני אגיד שאני לא ראיתי את הסרט, אבל אני ראיתי קצת דברים ממנו, והוא באמת הגיבור. כן. אבל עדיין, נשים תמונה שלו מ-10 שנים אחר כך, זה קצת לא כנה. כן, וזה גם נותן איזושהי קונפורמציה שזה סרט רציני, כשהוא לא. או מאוד רציני, מיכל, הוא עוסק בנושא מאוד רציני. כן. אז מה אתה אומר? שאנחנו נגלגל קובייה ונראה את הסרט. אני אומר... משפט כזה לפני הזה, מה אתה אומר? אתה אומר משפט? אני אומר, החטאת את דירוג הקושי של המטרה. אז אנחנו רואים את הסרט? אנחנו רואים את הסרט, גלגלת לא מספיק טוב. אז... טוב. אתה לא צריך לשאול את זה יותר מדי. I have spells. I'm going to fly. You don't have enough points. I am the maze controller. Maze controller? Yes. And I have absolute authority in this game. Game? Game. DJ, what am I doing here? Hey, hey, hey! חזרנו עכשיו! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! אוקיי, אחלה. אנחנו עכשיו סיימנו לראות את Mazes and Monsters. כן. שהוא היה לא טוב. לא, הפתעה, הוא היה לא טוב. כן. סתם היה גרוע. וואו. אז כמה גרוע הוא יכול להיות? ממש גרוע. אוקיי, מעולה. אם כן, אני חייב להגיד, איך שזה נראה לי, לפחות, מהצפייה, אולי מהעתיד קצת, זה לא שהוא כל כך היה שונא מבוכים ודרקונים או משהו כזה, כמו שהוא פשוט היה סרט גרוע. לא יודע, לא קיבלתי את התחושה שהוא כאילו ממש שונא את זה בעצמו, הוא לא מבין את זה, אבל הוא לא... טוב, זה היה אמור להיות פרופגנדה. כן, אבל זה היה פרופגנדה ממש גרוע, בלהיות פרופגנדה. אני מניח. והאם זה לא החטא הגרוע ביותר? כן. זה החטא הגרוע ביותר. ככה אמרו בברנדון לפחות. אני חושב, אני לא יודע, לא יודע מה אמרו בברנדון. טוב, אנחנו לא פה בשביל לדבר על פרק מספר 12, אנחנו לא בשביל לדבר על פרק מספר 14 או 15 או משהו. 15 לדעתי. קודם עושה את סייב בתור 15. כן, אוקיי. אז בואו נדבר על Mazes and Monsters. הסרט של אמת ילדים שלכם. לא ישחק מבוכים ודרקונים. או שכן, כי זה לא ממש מפריע לאף אחד במהלך הסרט, חוץ מהילד שמחתחיל ל-Mentally Disturbed. Anyway, הסרט מתחיל עם זירת פשע, או משהו, לא ממש זירת פשע, אלא יש שם משטרה, או משטרה ודברים. משטרה, יש חדשות. כן, ומגיע כתב חדשות מאוד מאוד... מערה כלשהי. כן, כתב חדשות מאוד מאוד זקן, שאני מופתע, אמת לי ש... נעים להיות בטלוויזיה, כאילו, חשבתי שהם... כן, יכול להיות שזה היום האחרון שלו. כתבי חדשות הם בדרך כלל מאוד צעירים ויפים כאלה, הוא איזה איש זקן, ממש, בכל מקרה. אז הוא שואל את השוטר, היי, מה קורה פה? והשוטר אומר, did you ever hear of a game called Mazes and Monsters? ואז הוא אומר, sure, my kids are playing that. אז הוא מסביר לו שמשחק הזה מרג איזה ילד או משהו במערה הזאת. ואז הוא מסתכל למצלמה, דיווח, כן, דיווח חדשות ממש מטומטם על איך ש... זה שנשמע לי, אני ממש משחק איתם כמו דרקונים, אז נשמע לי לא נכון. ג'נרלי, אבל הוא לא אומר שום דבר אפילו, סתם מין כזה. הוא אומר, מדברים הרבה בסרט הזה שמבוכים דרקונים, זה בסך הכל דרך של הילדים העצובים האלה להעמיד פנים ולפתור את הבעיות שלהם בתור משחק. אתה אומר שזה נכון? בתור מישהו ששחק מבוכים דרקונים? בדרך כלל לא. לא, זה מה שהסרט חושב. יש מקרים מיוחדים שבהם כן, אני יכול, אני אספר. בדרך כלל לא. כן, בוא נדבר על זה עכשיו. אתה שחקת מבוכים ודרקונים בעבר. כן. אתה יושב פה עם חולצה של אורקס נסט, שזה חנות בלונדון. אני לא שיחקתי מבוכים ודרקונים. האמת, שהיה תקופה בבית ספר שלי שכולם שיחקו מבוכים ודרקונים ואני לא. ואני הרגשתי חנון בגלל שלא שיחקתי מבוכים ודרקונים. עכשיו זה מעניין. זה מעניין. זה שונה מאוד משנות ה-80. כן.
ולסוף לימודים זה איפה שאנחנו נמצאים. אז אנחנו פוגשים את ארבעת הגיבורים שלנו. שלושה גברים שנראים בדיוק אותו דבר, חוס מאחד מהם... שהוא טום הנקס. ושגם נראה אותו דבר, אבל הוא קצת יותר טום הנקס מאחרים. כן. ואחת אישה, שאם היא לא הייתה אישה, הייתה נראית בדיוק כמו כל השאר. כן. Bunch of white guys from the suburbs. כן. שאפילו אין כאילו דטרמינט כזה קוואליטיז מיוחדים להם. טוב, בוא ננסה להסביר. יש אחד שיש לו תכונה אחת מאוד מיוחדת. כן, כן. ג'יי-ג'יי. הוא לובש... ג'יי-ג'יי did it. ג'יי-ג'יי. אני ממשיך מבדיחות סרט. סרט, כן, נכון. ג'יי-ג'יי הוא הדמות המגניבה של הסרט, ואנחנו יודעים שהוא מגניב ומצחיק, כי הוא לובש כובעים. כל הזמן. כל סרט בסרט הזאת יש לו כובע חדש. עד שמתי שהוא מלך הסרט נגמר לכובעים. הנה רשימה קצרה של הכובעים של ג'יי ג'יי. אה, בסדר, זה רשימה של כל הכובעים. כן, משהו כזה. אוקיי, דבר ראשון, יש לו סוג של... אני קראתי זה כובע נאצי. אני הייתי קורא את זה כובע קונסטבל בריטי כזה. זה כזה סוג של קסדה צבאית שחורה עם שפיץ גדול כזה. לא מאוד גדול, שפיץ למעלה. כן. אחרי יש לו כובע של כזה תעופה ישן כזה, של כאילו טייס ישן כזה בשנות ה-20 או משהו. אני חושב שלא בהיתי במחסך כשזה קרה. כן, יש לו כזה כובע, אתה יודע, עם המוזניים הגדולות האלה. אוקיי, כזה כובע של טייסים גם כזה מחד עולם הראשונה השנייה. כן, אחרי יש לו כובע בנייה, צהוב כזה, hard hat. אוקיי, את זה אני זוכר. אחרי זה יש לו כובע קאובוי. יאהו! אחרי זה יש לו כובע... שהוא נראה דווקא די רגיל, פשוט פדורה. יכול להיות שבשנות ה-80 פדורה זה היה משהו כאילו ביזרי וגזר. זה לפני שזה היה פשוט משהו של חנונים. של פדורה נרדס. אבל הוא כנראה מחליט, הוא אומר, רגע, חדר, כל מה זה לא מספיק משנה, זה בסך הכל פדורה בצבע אפור אדום. בוא נוסיף נוצה. או עכשיו זה מוזר. זה ווירד. ואחרי זה יש לו כובע של ספארי, הייתי קורא לזה. וכן יש לו כובע של שרלוק. כן, שזה... ואז די נגמר להם הכובעים אחרי זה. כן. אז זה שיעור טוב לתסריטאים. אם אתם רוצים להראות שהדמות שלכם היא מיוחדת ומצחיקה, פשוט שבלבש כובעים מצחיקים. כן. זה מה שאנחנו תמיד עושים. אנחנו ברגע זה לא עושים כובעים מצחיקים. אנחנו ברגע זה עושים כובעים מצחיקים, אתם לא רואים את זה, אבל תאמינו לי שאנחנו כן. זה עובר בסאונד. זה עובר, זה עובר בסאונד, אני חושב. אז טום הנקס הוא התלמיד החדש בקולג' שבו הולכים כל הגיבורים האלה. Mm-hmm. רוצים להסביר הדמויות חוץ מג'יי-ג'יי שלי מקובעים? לא יש יודע. בחורה אחת שהיא יצאה עם הרבה מאוד בחורים בעבר והיא מנסה למצוא את הבחור הנכון. ויש ג'יי-ג'יי שיש מקובעים, שטום הנקס שהוא לא ממש פרור מה קורה איתו. ויש עוד איזה ילד בלונדיני אחד שהוא כאילו המגניב סוג של... באמת יש שיחה מהלך הסרט שג'יי-ג'יי אומר לו יו אחי אתה בטח נשיג בחורות כל הזמן. והוא כזה לא מה אני כל כך קול שאני לא יכול להיות... אני פשוט כל כך קשה להיות חתיך אתה יודע? הם פשוט רואה אותי וחושבות שאני טמבל אפילו בלי שתן להם הזדמנות להראות שאני לא. זה כל כך קשה להיות חתיך. ואני יכול להגיד לכם שהוא צודק. זה קשה מאוד להיות חתיך. אתם לא רואים אותי אבל תסמכו עליי. אני ממש חתיך. ואל תיכנסו לפייסבוק שלי, ותבררו את זה בהזמרם, פשוט תסמכו. אבל כן תראו ג'ק אקשן. לא, זה ירוס הכל! אבל זה ייתן צפיות נוספות את ג'ק אקשן. אני חושב שווה את זה. אני חושב שווה את זה. אז טום הנקס הוא תמיד החדש בקולג' והוא רואה שיש משחק של מבוכים ודרקונים עם השלושה אנשים האחרים האלה, והוא מחליט להצטרף אליהם. ספציפית, בזמן שהוא מסתכל באופן כללי בנוט שהם שמו בבורד כזה. אז אחד מהם, ג'יי-ג'יי לדעתי, ניגש אליו ואומר לו Oh, we really need a fourth player! כן. שזה לא חושב שמישהו אי פעם אמר את זה? לא. פשוט עקרונית. כאילו, זה לא משהו שאומרים. לפעמים אתה אומר, יהיה נחמד עם עוד מישהו, אבל אתה לא כזה. כן, יש לנו קבוצה ופשוט חייבים ברגע זה עוד שחקן. כן, בשביל זה הבאנו אותך לפה, זה בשביל הידע המומחה הזה שלך. כן. כאילו, יותר כיף עם יותר אנשים, אבל... אתה פשוט לא מקצוען אחי, כולם יודעים שאתה צריך לעשות אחד שיהיה דאנג'ן מאסטר ולפחות שלושה שחקנים. אז הם נפגשים לשחק ומשחקים, הם לא משחקים D&D דרך אגב. הם משחקים מייזן מונסטרס. הם משחקים מייזן מונסטרס. שזה משחק שונה לגמרי מ-D&D ואין לו שום טריידמרק של וויזרד. ויש לו רק מפלצת אחת.
שנגיע אליה. נגיע עוד מעט, זה בפרט. עוד הערה, בהנחה שאנחנו כן מדברים פה בסופו של דבר על D&D, הוא מגיע... לא. אבל בוא נגיד שכן, כי זה מה שהם רצו. למה שנגיד דבר מופרך כזה? כי זה מה שהם רצו. אוקיי, אז בוא נגיד שזה D&D. כן. זה D&D. סבבה. אמרנו את זה. אמרת את זה הרגע. אוקיי. בשלב מסוים, יש את האמירה שהוא אומר... שאחד מהם מגלה שיש לו דמות לבל 9, ואז הוא כזה, וואו, דמות לבל 9! כן, נכון. שא' זה די מצחיק של עצמו, כי זה כאילו overreaction. וואו, לבל 9! לא משנה איזה משחק אתה משחק, באיזה תקופה, לא עד כדי כך אכפת לך. ודבר שני, לפחות ברוב המשחקים של D&D, דמויות לא בדיוק עוברות בין משחקים. פשוט לא עושים את זה. זה מוזר. גוגל, אנחנו נמוכים כך להתצבין על הפרק הזה. האמת, מיכאל, אתה טועה עם גרסת עיני. אם אתם מעבירים דמויות בין משחקים, אתם משחקים את זה לא נכון. Oh, snap! I just dropped some knowledge on these nerds. בכל מקרה. ואז הם משחקים בחדר שמואר באיזה 1,000 נרות. שזה ממש הצחיק אותי, בגלל שאלף הנרות נמצאים כזה על המפות והכל, וזה נראה לי כאילו זה עומד לשרוף את כל החדר הזה. שאם כבר הייתי מאשים משהו על D&D, זה על השריפה שנגרמה בגלל שהם היו הכי מוכרחים להדליק את החדר. הורים, היינו ילדים שלכם לשחק D&D, הם יישרפו. בגהנום! שזה נכון, זה קורה כל הזמן. כן, אני יודע, המשחק D&D האחד שאני הייתי בו, הייתה שריפה. כן. שריפה נוראית, וכל החנונים היו כזה, אני מטיל קסם גשם. ורק אתה היית צריך לכבות את האש בעזרת הפרצוף שלך. וכזה אני נראה ככה. בכל מקרה. אז העניינים ממשיכים שהם כולם משחקים D&D, לאט לאט רובי, שזה דמות של תום הנקס, איך הוא כנראה נקרא תום הנקס, מתחילה לצאת עם הבחורה ש... אין הדמות יותר מדי. כן, אני לא זוכר את השם שלה גם, אבל הבחורה. הם מתחילים לצאת אחד עם השני, סוג של... אני רק אומר את השמות של אנשים אחרים כל הזמן. ג'יי ג'יי, רובי, דני. ג'יי ג'יי, אז הם מתחילים לצאת, ומתישהו, הם קצת מתחילים להפסיק לשחק במשחק. כל מיני מסוקים בדברים. כמו בחינת... פיזיקה שיש לך מי אכפת מזה? איך הכל יש בשביל ללמוד? איך הכל יש בשביל ללמוד? איך שמשחק D&D? תשאל כל אחד שלך לקולג' באמריקה, קולג' הוא לדבר אחד. D&D. זה שני דברים. זה שלושה דברים. D-N ו-D. N זה לא N, זה N. זה גם זה וזה. D&D. I'm dynamite. D&D. תפסיק. I'm dynamite. ואז ג'יי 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 נהיה ממש מבואס עם כל עניין הזה, כל כך מבואס מהעובדה ש הנה הדברים שמבאסים את ג'יי ג'יי, אימא שהוא קומה משנת החדר שלו והוא ממש לא מרוסה מזה, ואגב בפעם הראשונה זה ממש נראה מוזר, זה נראה כאילו הפכה את הכל החדר שלו ללבן כזה, קירות חרסין הלבן כזה, זה נראה כמו, אני אמר שזה נראה כמו הסצנה הסופית של אודיסיה אחרי 2001, ובאמת הרבה מהסצנה של אודיסיה אחרי 2001 פשוט מין חדר לבן לחלוטין, ספוטלס כזה. אז הדברים שמבאסים אותו, זה שהיא משהו פעם משנה בחדר, וזה שחברים שלו רוצים לשחק יותר D&D. כמובן שהוא מחליט, אוקיי, אני צריך להתאבד. הוא מגיע די מהר למסקנה הזאת. לא, הוא מגיע למסקנה. אם אני אתאבד, אני אהיה הנער הראשון שיתאבד בקולג' הזה. אז... אני מפורסם, בוי ג'יניס קילס הימסלף. כן, זה רוצה להרוג עצמו באיזה מערות שליד הקולג'. אבל אין להמשך לעלילה הזאת, זה פשוט מפסיק. הוא הולך למערות להתאבד, במקום להתאבד הוא מגלה שהמערות האלה ממש ממש מגניבות ושכדאי לשחק שם D&D. לא D&D, Mazes and Monsters. נכון, טמבלול שכמוך. אני פשוט טמבלול. כן. אז הוא מציע, אחרי שהדמות שלו מתה במשחק D&D, הוא מציע, היי, בוא נשחק משחק חדש. זה דווקא כן ריאליסטי לתקופה שדמות פשוט מתות רנדומלית. רק אומר. לתקופה זה ריאליסטי?
כן, לגרסה הזאת של דין. אבל שנות ה-80 בתקופה קשה, תמיות דין דין נופלות כמו זבובים. זה נכון. היום הרבה יותר קשה להרוג אותם. אז בכל מקרה, הוא אומר, הוא בעצם המציא את לארפינג, אני חושב. כן. יכול להיות שזה קיים בפני זה. אני מניח, זה היה קיים בפני זה. בטח היוצרים של הסרט לא יודעים את זה. כן, אני לא עושה את המחקר שלהם. אני לא עושה מחקר שלהם. בכל מקרה, אז הוא אומר, בוא נלך למערות האלה. אומרים לו אומרים לו שאסור לו, שהוא מת בגלל שהוא לא ישתמש בסונאר שלו, לא יודע למי יש סונאר. ב-D&D, קסם הסונאר. כן, כן, סונאר, כמובן. D&D stands for dolphins and dungeons, right? Dolphins and dragons. כן, ולדולפינים יש סונאר, כל הפעם הגיוני, אני חושב. כן, וגם לדרקונים. כן. בכל מקרה, אז הוא אומר, בוא נשחק בתוך המערה, אתם תהיו כאילו דמויות שלכם, ויהיה כל מיני דברים. קודם כל הוא צריך להשיג גם שלד לזה. ציינו את התרגום הנהדר של Dungeon Master ל-Maze Controller. Maze Controller. זה, אני חייב להודות, אני כנראה עומד להשתמש בזה. מיכל, אתה הולך להיות ה-DM במשחק הזה? לא, אני עומד להיות ה-MC. Maze Controller. זה גם נשמע מגניב, כי זה ראשי דבות MC, שזה גם... MC, My Controller Master of Ceremonies, Minecraft. יש לזה הרבה... Yeah, sounds cool. הרבה things. בכל מקרה, אז דבר ראשון צריך להשיג שלד של המשחק החדש הזה. אז הוא הולך לדמות השחורה היחידה בסרט, שהוא סוג של סטודנט ביולוגיה או אנטומיה או משהו כזה. והוא שואל אותו, היי, אפשר את השלד הזה פה? אתה מתכוון לבאזיל? כן, whatever, אני יכול את השלד הזה? אתה יודע, אני ובאזיל די קרובים אחד לשני. אני צריך לדעת למה. ואז הוא אומר, אתה לא צריך לדעת למה, אתה רוצה לדעת למה. כן, אבל לפני זה, מה הוא מתכוון בעני ובאסי די קרובים אחד לשני? זאת השאלה שלי. והתשובה שלי, הוא מזיין את השלד הזה. ברור שזו התשובה שלך, זו התשובה שלך. זה הכל. היי, כמה זה אחד מאוד אחד, הוא מזיין את השלד הזה. או יאי. נו, פודל נשארת. אז מה, רצית להגיד עוד משהו לסלד הזה? אני כבר לא זוכר, זה היה שלי. כן, לא, פשוט כל הדיאלוג שם נראה די דפוק. כן, בכל מקום זה יהיה נשאל את זה. אז הם מתחילים את המשחק, ובזמן המשחק בתוך המערות, טום הנקס רואה פתאום, איך לנו שקוראים לזה? גורוויל? כן, גורוויל, גרובוויל, גרובלין. גרובוויל. משהו כזה. הוא רואה איזה מפלצת, שאין שם מפלצת, והוא רואה פתאום, אתה יודע, איש בחליפת גרומינג כזאת, שיחסית לתקציב הקטן מאוד של הסרט הזה דווקא הייתה, כי לא נראה טוב, אבל אני מופתע עדיין לטובה. הייתי מופתע לטובה, למרות שזה היה טוב. הייתי מופתע לטובה בזה שהיה להם תקציב מכוניות בסרט הזה. כן, לא, אני מניח שזה פשוט היה מכונית של אבא של אחד מהם. המפלצת? לא, המכוניות. אה, אוקיי, אתה יודע, תגידי. המפלצת הייתה אבא שלהם. אבא, אני קוראים את התחבושת קומי שלי. לא, זה לא היה תחבושת. כל כך הוא נראה. זה פשוט היה אבא של אחד. אבא, אני רוצה לבקש ממך טובה. זה לא הכי קשור לעובדה שאני נראה כמו מפלצת, נכון? כן. זה לא אשמתי, אני נולדתי עם אחרת גרובוויל. היי, זה שם די טוב. היי, זה שם טוב למפלצת, זה. מה אמרת? למה אתה לא אוהב לי? אני אוהב אותך מאוד, פשוט אתה נראה כמו מפלצת. זאת אידה משונה מצאנו פה. בכל מקרה, זה השלב שבו אני חושב שג'י-ג'י יש טלפאטיק פאוורס, כי הוא גורם... כי כאילו הייתי בטוח שזה חלק מהמשחק. הוא אומר לו, יש שם מפלצת, ואז הוא רואה את המפלצת. אוקיי, זה דרך אחרת לקחת הסרט הזה. אבל לא, טום הנקס פשוט מתחיל להשתגע. כן, שזה כנראה מה שקורה. טום הנקס, אז טום הנקס מתחיל להשתגע, הוא מתחיל לחלום חלומות משונים, שהם דרך אגב הדרים סיקוונס הכי זולים בהיסטוריה של הסרט, של הקולנוע. כן, כי פשוט... זה פשוט, טום הנקס עומד באיזה מקום חשוך. עם ספוטלייט עליו. כן. וואו, מה קורה פה? והדרים סיקוונס הזה מתחילים להיות יותר ויותר מטורפים, הוא מתחיל לראות איזה דמות, לגרייט הול, איך הם קוראים לו? ככה, כן, משהו כזה, הוא מדבר אליו מרחוק, והוא כזה, אני דמות מוזרה כזאת, כן, הוא אומר לו, הוא אומר לו כל מיני דברים, אחד הדברים שהוא אומר לו זה שבשביל לעלות ברמה שלו, בתור הדמות שלו, שהוא איש קודש סוג שלו. הוא כהן, תיאורטית. שמן. הם אמרו שמן? לא. שמלן. שיימלן. בכל מקרה, הוא אומר לו, בשביל להמשיך להיות כהן טוב, אתה צריך להתנזר לו. אז הוא נפרד מ...
זאתי. כן. נסה להזכר בשם שלה. הוא נפרד ממנה והוא אומר לה כזה, יש שם שיחה נהדרת ביניהם, שהוא אומר לה... היי, זה לא את. בעיקרון מה שהוא אומר לה, היי, זה לא את. זה גם לא אני, זה כל קסם בראש שלי. את מבינה, נכון? אבל השיחה עצמה מתנהלת הרבה יותר ויגלי. זה כזה... אני פשוט לא יכול... למה, מה עשיתי? את לא עשית כלום, פשוט לא יכול להיות איתך יותר. ואז היא כזה... למה? כי איש בראש שלי אמר לי... היא כזה, למה? זה בקרה שאתה לא אוהב אותי? לא, אני כן אוהב אותך. אני כן אוהב אותך, אני פשוט לא יכול... להיות איתך. להיות איתך. בכל מקרה, היא מתחילה לצאת עם... היא עוברת די מהר. כן. לילד הדודיני. לילד הדודיני. כמובן שאתה יוצא עם ג'יי-ג'יי, כי... he has weird heads. יש לו קובעים מטורפים. מי יצא עם אדם כזה? או, לא הסכרנו את זה שבמסיבת... בעצם הגענו בדיוק בקטע הזה עכשיו. יש מסיבת הלווין. וטום הנקס מגיע למסיבת הלווין לבוש בתור הדמות שלו. אני חושב שזה מה שזה אמור להיות. סוג של חלוק. יש מצב, כן. קלוק כזה. כן. וכולם מבשים קובעים מטורפים למסיבת הלווין, וזה הסצנה היחידה שבה הוא לא לובש כובע, ג'יי-ג'יי. כי מי, מה איש שלובש כובעים כל יום, מה שמסיבת הלווין? שום דבר. That just blows your mind. Yeah. אז, אז טום הנקס יוצא באמצע המסיבה למערות, הוא מתחיל להסתובב שם, ואז הוא נעלם פתאום, לא מוצאים אותו. וברגע שלא מוצאים אותו, אנשים מתחילים להסתובב ולהיות כזה, איפה הוא? ואז הם מתקשרים למשטרה, ושם מדבר איתם דטקטיב אחד שהוא כזה... לפעמים הם חושבים שאולי הוא מת, הם חושבים שהוא מת במערות האלה איפשהו, והם מחליטים שהם צריכים לרמוז למשטרה שזה היה קשור לדאנג'נס אנד דרגונס. מייזס אנד מונסטרס. אני מצטער, לא מוצא את התיעוד הזאת. אבל לא להגיד שהם היו קשורים לזה כדי שלא יאשימו אותם בזה. כי הם מבינים שהוא הלך למנהרות הזה בשביל לשחק במשחק. אז הם כאילו אומרים, או כן, הוא היה בקטע של מייזס אנד מונסטרס, אנחנו לא, אנחנו לא יודעים, אנחנו היינו קשורים לזה. לא, אנחנו, הם אומרים, אנחנו שיחקנו בקצת, אבל לא היינו במערות. לא איתו, כן. לא היינו במערות שם, במקום סוכן, איפה שהיינו. אז השוטר שואל את כולם שאלות, ושם יש את השורה הגדולה של הסרט כמובן, שבו הוא מדבר על הבלונדיני הזה, דני, ואומר לו, אני חושב שאולי אחד מהשחקנים במשחק שלו הורג אותו באמת. ודני אומר לו, אתה רוצה להגיד השורה? לא זוכר אותה. אוקיי, מולי. הוא אומר לו, that's pretty far out. אז הבלש אומר, Mrs. Monsters is a far out game. It's totally tubular, son. קולי אולי, קאוובנגה. הוא לא מתכוון לזה בצורה הזאת של far out. נגמר עם... הוא אומר, far out game. This is a pretty far out game. הוא לא מתכוון לזה בצורה far out כי הוא מגניב. לא, מתכוון כזה מסוכן. far out. אני לא יודע מה מתכוון. I don't know. אני לא יודע מה. אני חושב שהכותבים שזה עוזר לזה לא יודעים מה זה far out. אבל בכל מקרה, תזכרו. Mrs. the Monster is the pretty far out game. אז אני שחקו אותו. אז הם מוצאים איזה מפה שלו, ואומרים, אוקיי, ניתן את כל המפות למשטרה שהם יעשו למצוא אותו. זה מפות של המשחק, הם חושבים שאולי שזה איזה קשר לזה. מוכרים לתחנת המשטרה, לתתם את המפות, וגם בסצנה הזאת ג'יי ג'יי לובש כובע מטופש. היי! היי, דיפ שיט! אולי בסצנה שבה אתה מדבר אל השוטרים בקשר לחבר שלך שאולי מת, עד ילבש כובע מטומטם. כן. אבל טום הנקס... אני יודע שזה הקרקטר טרייט היחיד שלך, אבל... מה אני עושה בלי זה? בכל מקרה, מתברר שטום הנקס לא נמצא במערות מת, הוא לא נמצא באף אחד במקום מותן. הוא נמצא בניו יורק. ניו יורק סיטי. The big apple. The big crapple. The big crap. Yeah. הוא הולך... קריפ האוכל. אחלה. אחלה, כן, מולה. הוא הולך לשם כי הוא בגלל מושפע מהספר של טולקין, The Two Towers, הולכת ל-Twin Towers. כן. והוא הולך לשם, והוא מסתובב ברחובות, ויש איזה אנשים שמנסים לשלול אותו. ואז הוא שולף סכין ודוקר אחד. כן. ואז הוא מסתכל ורואה את הסכין עם הדם של... ביד כן. שלו. הוא סנאפס אאוט, לו... עד עכשיו הוא היה כאילו תקוע בתוך הדמות שלו, פרדו. כן, והוא ראה את, את השודד בתור גרובל. כן. או גרובל, או משהו כזה. אבל עכשיו הוא רואה את הדם על הידיים שלו. אז הוא מתקשר בטלפון לחברה שלו בקולג'
ויש שם קטע קלאסי של טום הנקס סקרים קריינג. There's blood on my knife. Whose blood is it? Wilson, I'm sorry. כן, ואז היא אז הם מנסים להגיע בוא ניפגש בבית ג'יי ג'יי כך היא אומרת את זה בדיוק ככה כן. לא, והיא אומרת אוקיי, אנחנו נבוא אליך פשוט תמצא את הבית של ג'יי ג'יי בניו יורק ואל תזוז, אוקיי, אוקיי, כל יום היא אומרת לא איפה כן. אני לא פשוט אומר, תמצא בו. תמצא אותו, fuck you. אני עושה את עם דני עכשיו. תמצא את הבעיה של ג'י ג'י, תגיד לו שלום. אני ודני לא מדברים איתך. לא. אבל הוא ממשיך להשתגע שם, והוא מחליט שהוא צריך להגיע לטו טאברס. והוא פגש איזה הומלס, והוא מספיק הולך להגיע לטו טאברס. והם מפגשים אצל הבית של ג'י ג'י. ולא מוצאים אותו, ומנסים להבין איפה הוא יהיה. ואז, רגע אחד... two towers מה בניו יורק רגע אחד מה בניו יורק קשור לשני מגדלים לא לא אני לא לא אני יודע פסל החירות כן כל מכן מבינים שזה מגדלי התאומים שמיכל אתה גם חושב שזה קצת inappropriate שעשה זה בשנות ה-80 זה קצת מדבר על מגדלי התאומים היו צריכים לחשוב על זה לפני שהם עשו את זה בשנות ה-80 כן כמובן שהם ידעו על זה מן הסתם, כולם ידעו על זה זה קונספירציה של הממשל כולם ידעו על זה כמובן אז הם מגיעים למצוא אותו מה אתה חושב שהם לא מכירים את קובריק? כמובן בכל מקרה הם מגיעים למצוא אותו מגדלי התאומים הוא זייף גם את מגדלי התאומים הוא זייף אותם כן הם מגיעים למצוא אותו מגדלי התאומים והוא הולך לקפוץ מהם ומצילים אותו הם מצילים אותו בעזרת זה שג'י ג'י אומר לו I am the maze controller and I tell you you don't have enough points to cast fly ואז הוא כזה אוקיי היה לך גם איזה הרעה זה לא מיכל? כן לא בדיינדי מעולם יש משהו בנקודות בשביל להטיל לחשים לא אתה פשוט אתה רואה לדייס לא לחשים זה פשוט יש לך כמות מגבלת של לחשים אבל not the point פשוט אין נקודות בדיינדי יש פשוט לא בשביל נחשים. מצד שני זה לא דינדי, אתה צריך לזכור. נכון, זה מייזן מונסטר. משחק שונה לגמרי, מיכאל. נכון. שונה לגמרי. שום קשר בין דינדי למייזן מונסטר. כל קשר ביניהם הוא טעות. הוא מכיר לחלוטין. מכיר לחלוטין, תודה. זה מה שאתה אומר. אז טום הנקס עושה קצת עוד בכי צועק. What's going on? What I don't remember anymore. ואז יש סוג של אפילוג. שלוש חודשים אחר כך היא כותבת ספר הוא משהו והוא משהו היא כותבת ספר על המקרה הזה כן. לכל מה שקרה עכשיו נקודה פה הסרט הזה, סרט הטלוויזיה הזה מבוסס על ספר אז הם אומרים כאילו שהיא הסופרת של הספר שהיה מבוסס הסרט הזה? אני לא יודע כי לדעתי הסופרת שכתבה את הספר שהסרט הזה מבוסס עליו לא הייתה קשורה בכלל לאירועים שעליה היא בסיסה את הספר. כן, אבל כאילו היא מכניסה את עצמך. אולי היא מכניסה את עצמך כאילו הסרט כאילו הרי, תראו אותי, אני יצאתי עם טום הנקס. כן, יש מצב. למעשה הספר הזה היה כאילו פנפיקשן. כן, זה היה 50 Shades of Grey של זמנו. כן. אז דני עושה אקספוזיציה לכולם, טוב, אז כותב את ספר, אתה הולך לעשות את זה, ואני הולך לעשות את זה. ואתם הולכים לבקר את טום הנקס. אגב, דני הנקס גם היחיד שעומד להיות ממש עשיר מכולם. כי הוא עובד לחבוד בתכנות. כן. מייקרוסופט. זהו. אז הם הולכים לבקר את דני שנמצא במוסד, ומגלים באופן טרגי שהוא עדיין שקוע במשחק. הוא עדיין חושב שהוא פרדו המחשף. הכהן. והוא כזה אומר להם, אתם לא תאמינו, אני מה קרה לי כל הזמן הזה מאז פעם האחרונה שראיתי אתכם, היו כל מיני weird encounters. כן, ראיתי גורוויל. זה דבר שקרה להם כבר כמה פעמים. כן. דקר שניים. ואז הוא אומר להם, אתם נסים לשכנע אותו שהוא אמיתי, ואז הוא אומר להם, היי, יש יער לא רחוק מכאן שהבעלים אמור לי להתרחק ממנו. הבעלים זה מנשים שמנהלים במוסד, מטפלים בו. וכשהוא חושב שהוא מין אין כזה מאוד. כן. כפר קטן וחמוד. כן. נראה לי שהם חושבים שהוא מסוכן. מה נראה לכם? כדאי שניכנס ו... והם בסוף אומרים, אוקיי, בוא נלך איתו, נסחקו משחק אחד אחרון. לסוף די מבאס. כן. אני חושב שהלקח שצריך ללמוד מכל זה,
ילדים על סכום מבוכים ודרקונים. לא, הלקח שצריך לקחת מכל זה, זה ילדים, אל תהיו משוגעים לגמרי. אה, כן. אל תהיו משוגעים לגמרי, ואל תהיו את הסרט הזה, כי הוא די גרוע. הוא די גרוע. אבל שוב, כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא הרגיש לי לרוב אורך הסרט, שהוא כאילו בספציפית ממש כזה נגד. נגד מבוכים ודרקונים, כמו שהוא פשוט הרגיש לי סרט די גרוע באופן כללי. ובעיקר נראה לי שרוב הבעיות של הסרט הם אנשים קצת משוגעים, ופחות המשחק שהאנשים האלה משחקים. אתה נשמע כמו אידיוט, מיכאל. כמובן שזה היה המשחק. אה, כן, כי הוא היה שפוי לגמרי לפני זה. כן, עכשיו יש לך עוד נוטס. אה, כן, הם לא גלגלו קוביות בכלל, זה קצת הפריע לי. זה שונה. נכון, יש להם נקודות שם, אז אני מניח שהם החליפו את הנקודות בקוביות. וזהו בגדול, זה הנוטס. ועכשיו הגיע הזמן לפינה, בו אנחנו מדברים על מה יהיה עם סרט המשך, הסרט שעכשיו ראינו. הפינה שנקראת, כמה גרוע זה יכול להיות 2, אלקטריק בוגלו. אז מה יכול לצאת המשך ל-Mazes and Monsters? אני חושב על סרט המשך ישיר מאוד, שבו פשוט נכנסים ורואים את העלילה שקורית כשהם הולכים ליער. אה, כן, כי הם הולכים ליער בסוף הסרט. רק שכשהם מגיעים ליער, באמת יש שם מפלצות, והם פשוט הורגות אנשים, ורק הוא, שהאמין במפלצות כל הזמן הזה, מוכן להילחם בהם. אולי שיט, זה באמת נשמע כמו סרט טוב. נכון, הייתי רואה את זה. זה פעם הראשונה שזה קורה. אני התכוונתי להציע שהסרט המשך, כמו שהסרט הזה, לימד ילדים על הסכנות של Mazes and Monsters, Dungeons and Dragons, סרט המשך יעמד על הסכנות של X-Mix-Tricks. מתחילים עם ה-X, ואז לפני שאתה יודע עם ה-Mix, ועם הדריקס, ואז הם מתאבדים בביוב. ועכשיו, לפינה האחרת שלנו, איך ניקולס קייג' משפר בסרט זה. כפי שאנחנו יודעים, ניקולס קייג' הוא השחקן הכי טוב אי פעם, הנוכחות שלו משפרת כל סרט, ולכן, אם הוא היה בסרט זה, זה היה משפר אותו. אז איזה תפקיד היית רוצה? זה קשה, זה קשה. כאילו יש הרבה תפקידים שהוא יכול לחזק, אבל לדעתי התפקיד שהיה יכול ממש ממש להשתפר, כן. זה פשוט כל האקסטרות בסרט. כל המה? אקסטרות. כל הדמויות שהן לא הדמויות הראשיות, שהן פשוט כולם יהיו ניקולס קייג'. אוקיי, זה רעיון מעניין. אני חושב... הם מדברים בינם ובין עצמם, ברקע יש ניקולס קייג'ים, שעושים דברים ניקולס קייג'ים. פשוט תחשוב על ניקולס קייג'. אחד מהם תמיד מתפרע. ניקולס קייג' עושה כאילו דיבור רקע כזה שניצבים. Cheese and carrots. ואז אחד מהם מתפרץ והוא... אוקיי, אני חושב שניקולס קייג' כמובן צריך לשחק את הגרובוויל. פשוט גם בתור הגרובוויל. כאילו, הוא מחליף את כל החליפה והכל. הוא הגרובוויל. כן. There is a גרובוויל! ואז פשוט רואים את הפרצוף של ניקולס קייג'. כן. בלי תחפושת, אני חושב. כן, לא, זהו, זה מה שאני אמרתי. טוב, אז זה היה הפרק, המבוכים ודרקונים. Mazes and Monsters, אני כל כך מצטער. הסרט שלימד אותנו לא ישחק Mazes and Monsters כי זה מסוכן. מיכל? רוצה לשחק D&D? בכיף, זה לא Mazes and Monsters. לא. אוקיי, בואו נגלגל את הקוביות. אוי לא! דרקון! אני מתאבד בביוב! תודה שהקשבתם עוד פרק של כמה גרוע זה יכול להיות. כרגיל, חוצים עונות זה עומר ליני, העורך שלנו, וגם לאתר גיקס. תלכו עכשיו לגיקס.co.il, תקשיבו לפודקאסט שלנו, תקשיבו לעוד פודקאסטים, תקראו כתבות, חלק מהם אני לעצמי, יונתן מירן כותב. אל תשכחו גם לעשות לייק לגיקסטר בפייסבוק, לעקוב אחרי גיקסטר בטוויטר, לעקוב אחריי בטוויטר, את ג'וני אמירן, ופשוט אנחנו ממש ממש נשמח אם תעזרו לנו עם הפודקאסט, תקדמו אותו, תקשיבו לו, תדרגו אותו באייטונס, תעשו מנוי לו באייטונס, תספרו לחברים שלכם, ממש ממש יעזור לנו. תודה רבה.